טוב, אז בואו נתחיל. פרק חדש של הפודקאסט, שמרית וניתאי, מדברים גיוס. מי שפעם ראשונה ככה נמצא כאן, אז אני אגיד, נתחיל ממני, שקוראים ניתאי, אני הבעלים של חברת ההשמה, גיוס מדויק, ושמרית. אני הבעלים של שמרית אילן, גיוס והשמה. יפה מאוד. ובפרק הזה, אחרי שחפרנו ככה שני פרקים אנחנו, נמצאת איתנו אורחת מיוחדת, ככה נציג אותה, מיכל ראובן. אהלן, כיף להיות כאן. האורחת הראשונה שלנו. האורחת הראשונה. זה באמת כבוד. ואני ככה אגיד שמעבר לזה שזה כבוד שזו אורחת ראשונה, באמת ככה איתנו מחשבה את מי להביא. נכון. ואיזה דמות אנחנו רוצים, ובאמת אני ככה קפצתי לראש, אפילו יש מנהלי גיוס שאני יותר בקשר איתם זה, אבל אולי זה קשור לפוסט שהעלית אז בלינקדין, שככה תפס אותי שדיברת על המשמעות הזאת של גיוס, ושזה לא תחנת מעבר, ושככה נרחיב על זה גם יותר, אבל נראה לי שיכול להיות מעניין, הרגיש לי ככה הרגשה טובה בבטן, ועל פי השיחה המקדימה שהייתה לנו גם בטלפון, גם בחוץ פה, נראה לי שהולך להיות פרק טוב. הלוואי. כן. אוקיי, אז בואו נתחיל ככה, כמו שעושים ברעיונות עבודה. דבר הזה שאומרים שאסור לשאול. מכירה את מורית רוזן אגב? כן, אסור לשאול לספר על עצמך. נכון, מורית רוזן היא כהנת כזאת של איך צריך לראיין, והיא אומרת, אל תתחילו בספר לי על עצמך, אז מיכל, ספרי לנו על עצמך. מורית, זה הרגע... שלא תוציא אותנו מה קבוצה. סליחה. אגב, היא כתבה ספר, אני ממליצה בחום. אז קודם כל תודה שהזמנתם אותי, וכיף להיות כאן. אז אני אתחיל, באמת, אני הגעתי לגיוס, התגלגלתי למשאבי אנוש, עבדתי באיזושהי חברה, ראיתי מנהלת משאבי אנוש, ראיתי שהיא בכל מקום. היא בקשר עם כל מנהל, היא הסתובבה בכל מקום, אני הייתי אז בתפקיד מזכירת מנכ"ל שם, ואמרתי, כזו אני רוצה להיות. עוד לא הבנתי בכלל מה זה משאבי אנוש. הלכתי, סיימתי לימודים, התחלתי התפקיד הראשון שהציעו לי היה רפרנטית גיוס בחברת טבע, זה עבודה דרך חברת Talent Solution, שזה חברה שנותנת שירותי גיוס לארגונים בארץ, ובאמת התחלתי כרפרנטית גיוס, בלי להבין מה זה גיוס, ידעתי שזה איפשהו הדרך, הצד הראשון למשאבי אנוש, תחנת מעבר שכולם חייבים לעבור. איזה שנה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על, זה בדיוק השנה שהבן שלי נולד, אז זה 2008. 2008, אוקיי. ואז טבע הייתה חזקה ובכותרות, היה המון גיוסים, נכון? חזקה מאוד, עדיין חזקה, אני מניחה, אבל באמת היינו שם מעצמה של גיוס, זאת אומרת, כשהתחלתי היינו 12 עובדים במרכז הגיוס, כשסיימתי שם, או יותר נכון בשיא, היינו כבר מעל 80. 80? 80. וואו. וזה רק השירות המנוהל שהיה, שנתן שירותי גיוס, היו עוד פונקציות מטעם הארגון עצמו, אבל שם הבנתי מה זה גיוס, לקח לי קצת זמן, ומהר מאוד הבנתי, כמו שאמרת, תחנת מעבר זה לא, אני כאן להישאר. גיוס, זה אין מה לעשות, זה איזשהו רעל. חיידק. חיידק ממש, שעובד בוורידים, הוא רץ בוורידים שלנו, ואי אפשר להשתחרר ממנו. אז שם עברתי את כל התהליך, התחלתי כרפרנטית, אחר כך הייתי ראש צוות, אחר כך ניהלתי תחום של בק אופיס שעשה את כל התפעול של תהליך הגיוס, ואחרי כמה שנים ניהלתי את כל מרכז הגיוס. שם הבנתי באמת את הזווית של, גם את הצד של האבחון, גם את הצד של השיווק. שם הבנתי שגיוס זה עולם שלם, זה כולל כל כך הרבה צדדים וזוויות. כשאתה מנהל שיווק, אתה מנהל שיווק של חברה. וכשאתה מנהל משאבי אנוש גם, אתה עושה משימות מאוד מוגדרות. אני חושבת שבגיוס זה אחד התפקידים הבודדים שעושים הכל. יש כמעט בכל תחום שאני יכולה לחשוב עליו במטה של חברה, אני נוגעת בהכל. מזווית של באמת שיווק ודיגיטל, ובכלל טכנולוגיות, יחד עם מחלקות משפטיות והסכמים, דרך כל מה שקשור לאבחון, לתהליכי עבודה. כן, אני אחזק אותך, צריך גם להיות קופירייטר. לגמרי. גם צריך להיות איש מחירות. גם צריך להיות פסיכולוג קצת, לדעת, להבחין את הדקויות של הבן אדם, מה הוא התכוון במה שהוא אמר.
צריך להיות פוליטיקאי, לדעת לתקשר עם כולם. צריך להבין את הצרכים של הארגון, ואיכשהו לגשר בין כל הסודוקו הזה, זה בעיניי מדהים. אני חושבת שכל יום נראה אחרת, וזה מה שגם כל כך אהבתי בתחום הזה. אחרי הרבה שנים בטבע, 9 שנים הייתי שם בטבע, ואחר כך ניהלתי מרכזי גיוס, הפכתי להיות מנהלת לקוח, וניהלתי מרכזי גיוס בתעשייה של החברה המרכזית, קוקה קולה, שטראוס, אוסם, אלקטרה. וואו. זאת אומרת, כל פעם הגעת למקום אחר, והיית כמו מנהלת גיוס חיצונית כזאת? לא. ניהלתי את מנהלות מרכזי הגיוס, זאת אומרת, הקמתי מרכז גיוס, זה אומר, הגיוס של הצוות, הגדרת הצרכים, קודם כל להבין מה תמונת המצב, מה הפתרונות שאנחנו מביאים, הרבה ארגון ושיטות. לאורך כל זה עשינו בעצם את בניית תהליכים, תקשורות עם המועמדים, עם המנהלים, שם למדתי שכל ארגון מתנהל אחרת. בצורה מוחלטת, מה שיעבוד מעולה בארגון אחד, יכול להיות שלא יעבוד בצורה טובה בארגון אחר. נכון. אז יש המון התאמה, גם בזה התאהבתי בשונות הזו. כל תפקיד יכול להיות להתנהל אחרת לגמרי תהליכים. אז באמת אחרי שהכרתי הרבה ארגונים והכל, נכנסתי למטה של Talent Solutions, שם הייתי מנהלת הדרכה ופיתוח של פיתוח הדרכה, לפתח את כל מרכזי הגיוס שלנו, להעלות את הרמה המקצועית של המנהלים, של העובדים. זה בעצם השלב שיצאת מגיוס? אני לא מחשיבה את זה שיצאתי מגיוס, כי עשיתי את זה רק מול מרכזי גיוס, זאת אומרת, בתוך עולם הגיוס עדיין. נתתי את ההדרכות, בניתי תכנים, הגדרתי צרכים, ישבתי עם הלקוחות שלנו, עם מנהלות הגיוס הארגוניות, או עם מנהלות משאבי אנוש, הבנתי מה הצרכים, והעברתי את הכלים האלו לעובדים, לימדתי את המנהלים לנהל גיוס, ואחרי בערך 2 של הדרכה, הפכתי להיות מנהלת משאבי אנוש, אבל גם solution design, שנתנה פתרונות לאתגרים במרכזי הגיוס. אוקיי. אז כן הגעת בסוף להיות מנהלת משאבי אנוש. נכון, נכון. בתוך עולם הגיוס. כן. חייבת לומר שזה היה מעניין מאוד, אבל בכוונה גם קיבלתי על עצמי את התפקיד הנוסף של הפתרונות לאתגרים, כי היה לי חשוב להישאר עם הידיים בתוך end zone. ממש. ובאמת, זה פשוט, כל מקום יש אתגרים, אתם יודעים איך זה גיוס. כן. אתגרים לא חסר. נכון. אז כל מקום אני צוללת לאיזה מקום, באה עם, מנסה להבחן את הבעיה, את צוואר הבקבוק, פתרונות, הטמעה של מערכות, זאת אומרת, הרבה דברים שעשינו מסביב. תפקיד ממש מעניין. מאוד מעניין. כן. באמת. לא ידעתי שיש דבר כזה. זה משהו שאני מכירה רק מ-Talent Solutions, אני לא מכירה את זה ממקומות אחרים, וזה היה מאוד מעניין. באופן אישי גם קיבלתי המון ערך, ניהלתי מהנדסי תעשייה וניהול של ארגון ושיטות, זאת אומרת, זה היה באמת עולם שהוא מאוד מעניין מבחינתי, אבל אחרי 15 שנה ב-Talent Solutions, וואו, זה המון. ביחד עם טבע בעצם. כן. 9 שנים טבע, ואחר כך באמת שאר הארגונים והתפקידים. סליחה על הבורות, זה לא Manpower? Talent Solutions היא מחברת Manpower. Manpower היא קבוצה של חברות, יש לה את Manpower שכולם מכירים, זה ההשמה והעסקה, יש את Experis, שהיא הטכנולוגיות, Talent Solutions נותנת שירותים מנוהלים, הבנתי. חברות, ובאמת אחרי 15 שנה שם, החלטתי קודם כל הילדים קצת גדלו, אז הרגשתי שאני מסוגלת לבחון מה קורה בחוץ, כי הייתי כל כך בתוך העולם הזה, ולא העזתי אפילו להסתכל החוצה. היה לי טוב והיה לי נכון, ועבדתי עם אנשים מדהימים לכל אורך הדרך, שלימדו אותי, ואגב, מתחומים שונים לגמרי, ובגלל זה היה לי כל כך כיף ולמדתי המון. ואז החלטתי שהגיע הזמן לראות מה יש בחוץ, ולחוות את העולם הזה של גיוס, לא מתוך עיניים של ספק, אלא מתוך הארגון. בצ'מפיון מוטורס זכיתי לקבל את ההזדמנות הזו. אז אני שם בשנתיים האחרונות. למה בחרת שם? סתם? שלא... לא, כי קודם כל, כי זו חברה שאני שמעתי עליה, חברה מצוינת, מוכרת, והיא ככה חברה שטוב לעבוד בה. אבל מעבר לזה, פשוט כימיה מדהימה עם המנהלת.
את מנהלת גיוס בעצם. אני מנהלת את הגיוס ואת הקליטה של הקבוצה. של הקבוצה. צ'מפיון מוטורס מורכבת מקבוצה של צ'מפיון מוטורס, שזה יבואנית הרכב, עם מותגי פולקסווגן. יש לנו את אוטודיל, שזה יד שנייה וטריידין, ויש לנו את פרי, שזה... להשכרות. בדיוק, ליסינג שכמעט והשכרה. ואין היום, או שיש. יש, אפילו צמיחה מדהימה. כן, למרות שאין תיירים ואין זה, כאילו, כן. כן. יש חברה ממש בצמיחה. פרי, יש להם צוות גיוס שעושה את הגיוס לפרי, אבל אנחנו... כן, הם חברה עצמאית. נכון. כן, אוקיי. זהו. בסדר, אוקיי, אז לא... נגענו אז מעניין אבל, שאלה, את הגעת למשאבי אנוש, כאילו הגעת לתפקיד של משאבי אנוש, ואז עברת להיות מנהלת גיוס. נכון. לא רצית בעצם למצוא, בדרך כלל, מנהלות משאבי אנוש, מחפשות את היעד הבא שלהם בתור מנהלות משאבי אנוש. זה לא מה שמשך אותי בתפקיד, זאת אומרת, כשעשיתי את הניהול משאבי אנוש, באותו זמן זה היה קידום שמאוד החמיא לי ונגע בי, ואהבתי אנשים שאני עובדת איתם כל כך הרבה שנים, באמת אהבתי להיות מעורבת גם בצדדים אחרים, ולהוביל מהלכים רוחביים, אבל בסוף, החיבור לגיוס ולגעת בתהליכים של גיוס, וזה מה שהיה לי חשוב, וזה לאורך הדרך ולאורך התהליך שעשיתי גם בצ'מפיון, מה שהיה לי חשוב זה לוודא שאני לא עושה רק ניהול גיוס ברמת תפוקות של הצוות ו-SLA של איוש, אלא שבאמת יש לי איזשהו say והשפעה. אני חושבת שבכל החברות שיצא לי לעבוד איתם, לא הרבה, אבל גם כשאנחנו עובדים עם לקוחות, אני חושבת שכל פעם שיצא לי לעבוד עם לקוח, או בתוך חברה שאני נמצאת, זה תמיד החברות שמבינות את הערך של HR, שמבינות את המשמעות, ולכן זה אפשר לנו להיות בעלי השפעה, בין אם זה כספק, ובין אם זה אני באופן אישי, כשאני יושבת עם מנכ"ל או עם סמנכ"לים, ואנחנו פעם באיזה חברה שעבדתי כספק, והוא לקח אותי החוצה, אמר לי, את רואה את כל המסעיות האלה? כל המסעיות עומדות כאן בחניה ולא יכולות לצאת, כי חסר לי נהגים, אתם לא מביאים לי נהגים. ואני לוקחת את זה, ואני אומר, אוקיי, ברור לי שזה לא רק על הכתפיים שלי, יש כאן מערך שלם, אבל בסוף, זו המשמעות שלך. כל החברה עומדת על המשאב האנושי שלה. נכון. והחיבור הזה, ההנדזון בתוך זה, מבחינתי הרבה יותר חשוב לעשות את השימועים, או את הרווחה, או את זה, הרבה יותר מחובר לי, הביזנס לגיוס. אוקיי. אז למה לדעתך בהרבה מקומות הגיוס לא נחשב כדבר הכי יוקרתי? אני חושבת שיש לזה גם זווית של מיצוב בתוך הארגון, של תפיסת ניהול, רוח המפקד. אם המפקד מבין את המשמעות, וזה הרבה פעמים גם הצד, ואגב, זה אחד הדברים שאני בשיח תמיד, גם עם הרכזות שלי, ועם קולגות, זה תמיד השיח. אני לא מתנצלת אם אין לי מועמדים למשרה, התפקיד שלי הוא לא לייצר מועמדים, אני לא צריכה להתנצל, אני לא סוחבת על הכתפיים שלי את האחריות למפעל עכשיו הכנת מכונאים. זה לא, אני אמורה לנהל את זה, אני אמורה להבין את הבעיות, אני אמורה להציע פתרונות, אני אמורה, יחד עם הארגון והמושג הזה של ארגון מגייס, חי בי מאוד, זה לא אני מביאה לך, אני לא מצפה, מנהל ששואל אותי, למה אין לי מועמדים, למה אני לא רואה מועמדים, אתם לא מגייסים לי, זה שיח שאנחנו חייבים לעצור אותו, ורגע לשאול את השאלות מהצד שלו, להחזיר לו את זה, איפה האחריות שלו, לא להאשים אותו, או להעביר אליו את האחריות, אבל בוא נשב ביחד, בוא נראה איפה אנחנו יכולים, בוא נדבר עם המנהל, בוא נבדוק מה ה-EVP של המועמדים, של הצוות שלך, מי העובד שהוא לדעתך הכי טוב, בוא נראה איפה אנחנו מוצאים אותו, כמה אתה עכשיו דוחף את העובדים שלך להביא חבר מביא חבר, בוא נבדוק אם יש מישהו מתוך הצוות שאפשר לקדם אותו או לנייד אותו, זאת אומרת יש פה שיח שהוא לשתף את המנהלים, וזה לא אני מביאה לך, אני אחראית, זה האחריות שלי, אני מביאה לך, זה העבודה שלי, זה המומחיות שלנו כצוות, זה אמורה להיות המומחיות שלנו. אז את נוגעת במשהו אולי אצלכם שעובד בצורה טובה, אבל באופן כללי, ואני כן אשתף מנקודת המבט שלי, אני זוכר שאני כבר כן הייתי עם ניסיון בגיוס, בצוות גיוס, ובאיזשהו שלב הביאו מישהי לצוות, שבאמת הייתה כזו חיילת משוחררת, שראו שזה בכלל לא ככה מדבר אליה, לא מעניין אותה ולא... ואני זוכר שזה קצת כזה פגע בי אפילו, זה קצת העליב אותי, שכזה אמרתי, למה, כאילו זה ככה אתם רואים גיוס? זאת אומרת,
מישהי בלי ניסיון, אפשר להביא בלי ניסיון, אבל תביא מישהי שזה מעניין אותה, שיש לה מוטיבציה לזה, שיכולה לעמוד בדבר הזה. ומרגיש לי שיש תחומים שלא היו עושים את זה. נכון, אני מסכימה איתך. כן. פשוט שיש מנהלים או מנהלות גיוס לצורך העניין, שבאמת מחפשות את הפרופסיה הזו ואת היכולת של מישהי ממש שמגיעה מעולמות של אבחון, או תהליכים, או שיווק, או מחירה, אגב, לצורך העניין, גיוס יש בזה המון מחירה. נכון. אבל באמת תוך שמירה על איכות מסוימת. אני מאמינה שזה תלוי במשימה, ואגב, בסוף אם המשימה שלי כרגע לאותה עובדת, זה עכשיו רק לעשות איזשהו סינון טלפוני שהוא לא איכותני, אלא רק כמותני, שאני מאוד מקווה שאנחנו יותר לא נצטרך תפקידים כאלו עכשיו בעולם ה-AI. דווקא נראה לי יותר תצטרכי את זה, כדי לאמת את הנתונים. אני מבינה, זה בהחלט ייקח, זה שלב שיקח זמן, עד שבאמת פונקציות AI, בוטים שיוכלו לבצע את זה באופן עצמאי, אבל זה יקל, ובטח את הסינון הראשוני, רק בשביל לדעת אם הוא מוכן לעבוד בימי שישי, או מה ציפיות השכר שלו, בעיניי זה בסדר שתהיה מישהי בלי ניסיון. אנחנו אומרות מישהי כי ברור לנו לא, זה בסדר. מספיק שנים בתחום לדעת של הרוב, כן. הכוונה לשני המינים כמובן. רוב נשי. יצא לי לעבוד עם שני המינים, כולם מצוינים. אבל בסוף... אני לא עד הסוף מסכים עם הדבר הזה, ואני אגיד למה. כי נכון שברמת הסינון הראשוני היא כן תוכל לשאול את השאלות ולעשות את השאלות הטכניות, אבל בסוף הרעיון הטלפוני הרבה פעמים הוא גם סוג של שיחת מחירה. ואם יש מישהי שלא מביאה, היא לא חייבת להיות עם ניסיון, אבל צריך להיות רגש בשיחה הזו, שרוצה לחבר אותך, שמהשיחה כבר בא לך להגיע, שנוצרה איזושהי מחויבות, זה גם חלק מהעניין, שם אני חושב הפער. מסכימה לגמרי, ואמרת את זה, היא לא חייבת להיות עם ניסיון, זה צריך להיות בה כמיומנות שלה, כאיזושהי יכולת פרסונלית. זה אני מסכימה, היא חייבת לבוא עם משהו, עם האנרגיה הזו, עם הלמשוך את המועמד, וזה משהו שאי אפשר בדרך כלל לרכוש. העניין הוא שהרבה, פשוט נתקלתי באיזה פוסט בפייסבוק של מישהי שהתלוננה שהתפקיד הראשוני אחרי תואר, הוא תמיד מציעים לה להיות רכזת גיוס, והיא אומרת, אני לא אשת מחירות, ככה היא מגדירה. ממש יצאה בשצף קצף נגד המקצוע. עכשיו, יש בו פן מחירתי, ללא ספק. יש בו עוד הרבה דברים, עוד מנעד של דברים. אבל האם יש מקום בעצם אולי לשנות את הטייטל של הגיוס? כאילו, להפוך את זה לרכזות, לא יודעת... מחירה להבאת מועמדים. לא מחירה, אבל כמו בוררות מועמדים, או עושות איזשהו אבחון, סינון ראשוני של מועמדים, יש גם כזה רפרנטים של סינון מועמדים. ואז זה תגמל גם לפי בעצם כל ליד שאתה מביא, וכל ליד שנקלט, ולהפוך את זה אני יודעת שגם יש בעיה לגייס רכזות גיוס, נכון? אם אני לא טועה. חד משמעית. כן? כן, כן. יש בעיה, שוב, זה לא שיש בעיה, יש בעיה כי רוצים פרופיל מסוים. יש בעיה למצוא בדיוק את הפרופיל הזה, שיש לו את היכולות ואת הניסיון, וגם את הרקע הלימודי לרוב. לרוב. אבל אני מאוד מקווה שמעסיקים לא מקפידים על הרקע הלימודי. על הקריטריון הזה. מבחינתי, לדעתי, זאת אומרת, זה פחות... זה יתרון מצוין. זה הרבה פעמים מעיד על הבן אדם ועל מי שהוא ומה הוא מביא איתו. אבל בעיניי זה לא צריך להיות קריטריון חובה בשום סיטואציה. אגב, לשום תפקיד, חוץ מתפקידים שהלימודים הם חלק מהמקצוע. אוקיי. זו דעתי. אני וניתאי מסכימים. מסכימים. כי אנחנו גם, הרקע שלנו הוא לא... נכון, אני למדתי תקשורת ומדעי המדינה. ואני היסטוריה ומנהל עסקים עם התמחות בהתנהגות ארגונית. הכי כאילו... אני למדתי תקשורת והיסטוריה. יפה, יפה. אז, ודווקא להפך, כאילו, זה שאנחנו באים מתארים אחרים, נותן לנו יותר פרספקטיבה על הגיוס, גם יכולת לראות את המועמדים בצורה אחרת. בסדר. יש איזה דוגמה, שזה גם מתחבר לכל הדבר הזה, שקודם נתתי דוגמה של מישהי שבאמת לא התאימה על דעתי, וזה היה קצת זילות בעולם הגיוס, פחות עניין הרקע וזה, ושבאמת פחות התאימה. דווקא מקרה אחר שנתקלתי בו במקום שעבדתי בו, מעניין אותי לשמוע מה דעתך. היו 2 שעבדו איתי, גם במחלקת הגיוס, שהיו בלי ניסיון קודם. אוקיי? באו בלי ניסיון קודם, והם היו מצוינות. אוקיי? באמת. אפשרי. כיכבו, יש טוויסט. כיכבו,
והיו באמת, המנהלים אהבו אותם, והצליחו, וכיכבו בטבלאות החתומים, והכל באמת, המועמדים נשארו, והכל היה טוב ויפה. אבל מה? אחרי 7, 8 חודשים, 10 חודשים, שנה פתאום, אוי, זה חוזר על עצמו, זה כבר לא מאתגר אותי, זה ככה וככה, ופרשו. כן, זו תחנת מעבר שדיברנו. נכון. אנחנו פוגשים את זה המון. רכזות גיוס שרוצות בסוף להיות, בטח עכשיו בדור הזה של דור ה-Y ודור ה-Z בטוח, אני מניחה שאנחנו רק נפגוש את זה יותר ויותר גם עם דור האלפא שייכנס לשוק התעסוקה. הם רוצים קידום ומהיר. כאן ועכשיו. כאן ועכשיו, אחרי חצי שנה הם הבינו את המשימה. היו לי, אני מדברת לפני 4-5 שנים כבר היו לי רפרנטיות שתוך 4 חודשים, אוקיי, הבנתי. אני רוצה עכשיו לעשות רעיונות פרונטליים, אני רוצה... אוקיי, זה תפקיד אחר לגמרי. אתם לא עושים איזה תפקיד משולב? יש, כל מרכז גיוס היה שונה. הבנתי. לא יותר חכם לעשות בעצם תפקיד כזה משולב. היום זה ככה בדרך כלל. זה תלוי, יש מרכזי גיוס שעדיין יש רק את הרעיונות הטלפונים, יש, זאת אומרת, גם שרק מצננות קורות חיים, רק את הרעיון טלפוני ורק רעיון פרונטלי, ובעצם יש הפרדה בין... זאת אומרת, יש בהרבה חברות יש רכזת, שבעצם היא זאת שמקבלת את המועמד כבר מסונן, קצת כמו שספקים עושים. יש חברות השמה, היא מקבלת אותו מסונן, אבל היא זאת שבקשר עם המנהל, היא זאת שמחוברת לביזנס יותר. מכירה את הארגון, את הצרכים שלו, את הפוליטיקה שלו, יודעת להגיד למנהל, הפרופיל הזה לא יעבוד, או בוא נראה מה אנחנו כן יכולים להגמיש בתוך הדרישות האלו, ורפרנטית שהן בדרך כלל צעירות יותר, לא בגיל, אלא בניסיון, ופחות היכולת, הן באמת יותר רק מעבירות הלידים בצורה מסוננת. אז... רגע, רוצות מהר מאוד לעבור. זהו, אז רק בנקודה הזאת, באמת על השתיים האלה שבאמת היו טובות, וזה נמאס, את חושבת שזה קשור לדור, או שזה קשור לאופי? והייתי רוצה... או למקצוע. אז קודם כל זה קשור חד משמעית לדור, זאת אומרת, זה לא, אני יכולה, עכשיו אני רואה את זה בתפקידים גם אחרים, לא רק בעולם הגיוס, אני נביא לתפקיד של איזושהי מזכירת חטיבה, ואחרי חצי שנה אני תגיד, אוקיי, מה התפקיד הבא שלי? אז זה יכול להיות במקומות האלה, אבל... אף על פי שיכול להיות שהיא לא מומחית בתפקיד, זה שהיא חושבת שאחרי חצי שנה היא יודעת הכל, היא לא באמת יודעת הכל. נכון, נכון. אגב, אבל יש קצת חוסר סבלנות היום ללמוד, ולהבין שלומדים דרך ביצוע התפקיד. אז יש כאלה, זה קשור לדור, זה הרבה תאום ציפיות ואיזשהו תהליך אבחון שעושים מי שמגייס. אני חייבת להגיד, נורא קשה לזהות את זה בשלב כי בהתחלה כולם מאוד, אם היית שואל אותי לפני 17 שנה, והיית אומר לי, כמה זמן את מתכננת, את רוצה לעשות את התפקיד הזה? עוד שאלה שלא שואלים, מורית אני יודעת. כמה זמן את רואה את עצמך בתפקיד? הייתי אומרת, 1-2 שנים, וממשיכה הלאה. בפועל אני שם אי אפשר לצפות את זה. אתה לא יכול לדעת מי יתאהב בזה ומי לא. יש רכזות שעבדתי איתם, שחשבתי שהם יהיו, אמרתי, טוב, אני אהנה מהם שנה, ואז אני מפרגנת להם להמשך הדרך. והם עדיין... איתך. לא בהכרח איתי, אבל כן, בתחום. בתחום. כן. ויש כאלה שלא, שהם מבחינתם רצו את זה לכל אורך הקריירה, והחליטו שזה פחות מתאים. עניין של הזדמנויות, עניין של... זהו, זה מעניין מה שאת אומרת, שזה, כאילו אם אני מתמצת את זה, זה בסוף תחום שאתה חייב להתאהב בו, כי אתה לא יכול לעשות אותו על הדרך, לעומת תחומים אחרים. אני מנסה לחשוב סתם, קופץ לי לראש, מנהלת חשבונות, או פקידה, או... שהיא בדרך כלל תישאר מנהלת חשבונות. כן, לא, אבל אני אומר, זאת אומרת, אני חושב שיש תפקידים מסוימים שאתה גם יכול לא להתאהב בהם, ועדיין לעשות אותם בצורה טובה. נכון. אני חושב שגיוס זה, יכול להיות, זה גם התובנה שעולה לנו פה, שאתה חייב להתאהב בזה לאורך, בשביל להצליח לזה לאורך זמן. כי אתה מתעסק עם אנשים, מנהלת חשבונות. אנחנו כל היום מתעסקים עם אנשים, ומדברים עם אנשים, ועם מועמדים, ושומעים למועמדים, ומקשיבים למועמדים. זה גם להניע אנשים. נכון, להניע מנהלים ומעסיקים. נכון, זה ממש גלגל כזה, שאתה חייב כל הזמן להפעיל אותו, ואני חושבת שהקשיים של גיוס, ואחד הדברים שאנחנו חווים כל הזמן, אמרה לי את זה איזושהי מנהלת גיוס בארגון שעבדתי איתו, שגיוס בארגון זה התפקיד הכי שקוף שיש. בסוף המנהל המגייס, הוא פוגש את 2-3 מועמדים שהבאת לו במקרה הטוב,
אם הבאת לו מועמדים, הוא לא יודע מה כל העבודה שנעשית מאחורי הקלעים, אין לו מושג, כי ארגון אנחנו רק מושכים כספים, אנחנו לא מכניסים כספים, נכון. במחלקה שלנו, ולכן בעצם כארגון אנחנו כמחלקה, לא מוערכים. אנחנו לא מוערכים, לא באמת רואים את העבודה, לא מבינים למה צריך עכשיו צוות שיעשה ככה וככה וככה, למה המשרה פתוחה כבר חודש וחצי, עוד לא ראיינתי מספיק מועמדים, עוד לא הוא אישה המשרה, כל אחד מהכאב שלו, המנהל שעכשיו צריך להישאר שעות נוספות, כי העובד עזב, היה לו במקרה הטוב חודש הודעה מוקדמת, הוא כבר עזב, אני כבר שבועיים בלי עובד, אני צריך לגבות לזה, לנהל את כל האירוע הזה, למה את לא מביאה לי מועמדים? אני מבינה את הכאב שלו, אבל הוא לא מבין מה קורה מאחורי הקלעים. וזה הדבר שבעיניי, החוסן הזה, שהרבה אנשים בורחים ממנו בגיוס. השיחות הקשות האלה עם מנהלים, עם הארגון, עם הצורך להסביר. אתה כל הזמן צריך להסביר למה אין. למה אין מועמדים, למה הם לא מתקבלים, למה הם נפלו בדרך. אתה כל הזמן צריך לתת תשובות, להצדיק את התפקיד שלך. זה פחות יש לנו את זה במסגרת שלנו. נכון, אבל אני חשבתי שגם לנו יש איזשהו תסכול מול אולי המחלקות גיוס. כן, אבל אין לנו את התסכול שבאים ואומרים לי, למה את לא מביאה לי מועמדים? אם אני לא אביא... לא, כן, אבל לרוב, אם אני לא אביא להם מועמדים, אז יכול להיות שהם ישתמשו בחברת השמה אחרת, או שיכול להיות שהם לבד יעשו... מה? זה פרידה שקטה יותר, אבל מצד שני, אין עליך את כאילו, את הלחץ של מנהל שאתה פוגש יום יום, והוא אומר לך, מה קורה? נכון, אבל גם זה כן התחבר לי, תוך כדי שאמרת, שאנחנו גם, יש לנו המון לפעמים עבודה, לפעמים את יודעת שאנחנו שולחים מועמד, זה יכול להיות אחרי הרבה מאוד רעיונות וסינון, ולנסות את המקור הזה, ובסוף זה מועמד אחד ששולחים, אז רגע, גם לפעמים לא מתייחסים, אז כזה, אתה אומר, מה? אבל שבועיים בשביל למצוא עכשיו איזה מישהו שבדיוק יש לו את כל הדברים האלה והאלה, זה גם לנו יכול לקרות, כי זה גם מהמקום, זאת אומרת, כל אחד יש לו שרשרת מזון כזו נכון, ורכזת כזו שעובדת בין אם זה בחברת השמה, זה שכל היום מתקשרת למועמדים, וכל הזמן שומעת לא רוצה, לא זה, או עובדת עם חברה וגם כל הזמן שומעת, הוא לא מתאים, הוא לא זה, לא תמיד יש סיבה, או לא תמיד נותנים את הסיבה, זה מאוד מתסכל, וזה תפקיד שיש בו המון תסכול, כשאתה עובד נציג מחירות, גם אם זה טלפוני במוקד כלשהו, בסוף יש לך סטטיסטית איזושהי הצלחה אם אתה עובד טוב. בגיוס אתה יכול להיות עובד מצוין, ועדיין חודש אתה לא תגייס, מכל מיני סיבות. מחירות זה יותר קשוח מגיוס, אני חושב, דווקא הדוגמה שנתת. כן, אתה חושב? לא, זה יותר טווח קצר, אתה יודע, אצלנו גיוסים יכולים להיות גם חצי שנה, כאילו, מהרגע שמשרה, אצלכם עוד לפני שהמשרה, אתם עושים הגדרות תפקיד. זאת אומרת, יש לכם פה איזשהו... חצי שנה עד שנולד תינוק, כאילו. נכון, אבל תחשבי שהחוסן הנפשי, אם אנחנו מדברים מהכיוון הזה, של איש מחירות, צריך להיות, אני שמתקשר לאיש מחירות שלא השארתי פרטים, אני יכול לנתק לו. לא. אני יכול לנתק לו, כאילו מתקשר אליך מחברה שאתה לא יודע, ומתחיל... אני אומרת להם, תקשיבו, התבלבלתם. בבקשה, אבל הנה, כמוני יש אבל גם מועמד, שאני מתקשרת למועמד, שלא הגיש מועמדות. אז מה הוא עושה? הוא לא מנתק בפרצוף, אבל לא תמיד זה לשיחות נעימות. נכון. יש את הפרטים, למה את מתקשרת? אתה הגשת מועמדות לפני שנתיים, הפרטים נמצאים אבל אני חושב שעדיין משהו שבן אדם יודע שהתקשרו לך מהעבודה, אתה תהיה טיפה יותר מנומס, טיפה יותר נחמד, זה נכון שמחירות, אני מסכימה עם זה שהתגובות יכולות להיות קשות יותר, אבל מי שיש לו את החוסן הזה של לשמוע את הלא, אז יהיה לו קל בסך הכל, זאת אומרת, אין לו עוד הרבה התמודדויות. פה המחויבות הזו, ותמיד יש ממש אני רואה על זה הרבה סרטונים בטיקטוק, איך שמנהלות גיוס או מגייסות עוברות במסדרון וכאילו מתחבאות, שמנהלים לו, שאף אחד לא יראה אותי עכשיו וישאל אותי מה, אי אפשר ללכת לחדר אוכל. אבל מצד שני, כשאתה עושה גיוס מוצלח, אז כולם באים ואומרים לך, איזה גיוס עבד, איזה מועמד ואיזה מועמדת. אני רוצה עוד כאלו. נכון, זה מחזיק אותנו. ואז זה מחזיק אותך. זה מחזיק אותנו. אבל מחזיק אותי לא רק זה. היום הייתה לי פגישה עם מנהלת, שישבנו על המשרה שפתוחה די הרבה זמן, וישבנו, ושיקפנו ככה את מה קרה עם המועמדים בדרך והכל, ואז החלטנו לשנות את תהליך הגיוס, ואת המשימה, ואת המבנה שלה, ואיך המשימה בסוף, איך אנחנו עושים אותה, ושינינו את זה לגמרי. ומבחינתי יצאתי משם עם תחושה של הסיפוק, וואלה, הבאתי ערך. משהו שאם אני לא הייתי עכשיו מקיימת את הפגישה הזו,
היינו ממשיכים עם אותו לופ. של את מביאה מועמדים, היא הם נופלים בגלל התאריך ארוך מדי, בגלל שהתאריך ארוך מדי, הם נופלים ומסירים מועמדות לאורך הדרך. עכשיו עשינו שינוי. אז זה דברים הקטנים, זה דברים קטנים שמבחינתי, זה נותן כוח, זה נותן את הרצון להמשיך את זה. אני לא יודעת איך להסביר את זה, בסוף באמת גיוס, זה תפקיד קשה, כי אתה מתחיל אותו במקום הכי רע שיש. הלקוח שלך, המנהלים הם מה לעשות, הם לקוחות, והלקוח שלך מגיע כשכבר חסר. הוא לא מגיע כשהכל טוב. לפעמים גם מפרגנים תוך כדי. או עם החלפות לחופשות לידה, שיש הרבה... נכון, שגם זה לפחות, העובדת עוד פה לפחות. כשעובד עוזב, כבר יש מכתב, או מחליטים לסיים העסקה, ואני כבר במקום שהצורך כבר קיים. אני במקום הכי נמוך פוגשת את המנהל, ואני צריכה לייצר מזה משהו שיחזיק את הארגון, שהמנהל גם לרתום אותו אליי, לוודא שהארגון ממשיך לעבוד. זה, בעיניי זה משקל עצום. סליחה, אני פשוט בגלל שהייתי גם בארגון, וגם אז אני קופץ לי כל מיני דברים. אני בארגון, נכון, כל מה שאת אומרת נכון, אבל יש משהו בארגון שבסוף אומרים, ניתאי, בסוף הכתובת, הוא יביא לנו, אוקיי? אני חושב, סתם שאני מסתכל היום שאני בהשמה, זה הופך להיות יותר מורכב, כי גם מצפים ממך, ברגע שפתחו לך, אז כן, לא פתחים את יודעת הכל וזה, לא פתחים לכל החברות, מי כמוך יודעת. פתחים לך, מצפים ממך שאתה תביא, וגם שואלים אותך לפעמים אחרי יומיים, 3, מה קורה, איפה זה. אבל לא בטוח שאתה זה שתביא, זאת אומרת, שאתה מגייס פנימי בארגון, זה אתה טוב, אתה רע, זה אתה. בהשמה, זה גדל, כי גם אתה צריך להביא את התוצאה, גם יתבאסו עליך אם לא תביא את התוצאה, וגם יכול להיות שבכלל לא יסגרו איתך בסוף. יכול להיות ש... צודק לגמרי, ויהיה לך מועמד שיגיע כמועמד סופי, ובסוף המועמד השני יקבל הצעה. נכון. אגב, אני כחברה, כארגון, נשבר לי הלב בסיטואציות האלה. ברור. לספק שעבד קשה, נשבר לי הלב. זה חלק מהקשיים של הביזנס שאנחנו מדברים על זה, גם מצד שני, גם מועמד שפתאום אומר, מחליט לנטוש או מקבל חוזה ומחליט לא לחתום בסוף, כי הוא קיבל א' ב' ג' בחברה אחרת. זה מפח נפש גם לנו. ובסופו של יום אנחנו נמדדים על הצלחה. אני לא מקבלת ריטיינר, אני לא יושבת על ריטיינר, אני נמדדת על הצלחה בלבד. אז יש לנו איזשהו גם לחץ, גם. לחץ פנימי, לחץ כאילו... זהו, אז אני, דווקא בגלל שהייתי בשני המקומות, אני חושב שעל השמה זה יותר. אבל יכול להיות שאני זוכר את זה יותר טוב גם, אז אני יותר מרגיש... שמה? שיש לך יותר לחץ? שהלחץ יותר, כי כמו שאמרתי, כי בארגון בסוף, גם יש לך בעיה, זה אתה. אוקיי. זה מולך, אתה צריך להביא את הפתרון. גם אם לא מרוצים, זה אוקיי, הוא הבעיה. זאת אומרת, זה מתנקז סביבך. אוקיי. אז גם יכול להיות שלא מרוצים לך, וגם יכול להיות שאתה בסוף לא זה שצפו שיביא את הפתרון. זאת אומרת, זה משהו כפול פה. אני מבינה את זה, אני חושבת והלוואי שיהיו מי שלא בעל עסק שירגיש את המחויבות הזו. אני לא חושבת שכל הרכזות או העצמאים בחברות השמה לצורך העניין מרגישים את המחויבות, הבעלים כן. לא, למה? לא, אם כאילו מדברת על רכזת כזה, חברת השמה גדולה, שכזה... שכמובן כולם רוצים, ויש עמלות, ויש... כל אחד רוצה להצליח. כולם רוצים להצליח. אבל רמת המחויבות היא באמת... גם בארגון אגב, רמת המחויבות משתנה, היא לא אצל כולם אותו דבר. יש כאלה שלא יאיישו משרה מסוימת, ויהיה להם קושי, והמנהל, והם ידחפו וינסו יותר, ויש כאלה שיגידו... זה כמו שאנחנו עובדים מול חברות, ואתה רואה רכזות גיוס מנומנמות, ועד שהן מגיבות כבר המועמד בואי נדבר על זה. כמובן, גם מהסמולטוק שהיה לנו פה וזה, את נראית לי כמו מישהי שאוהדת השמה. באופן כללי, את מאמינה בזה וזה. כן, אני ככה אגיד על עצמי, אני חושב שגם שמרית באותו ראש בקטע הזה, לפעמים אנחנו מרגישים תסכול מסוים. בעבודה, כן, לפעמים, תלוי ביום. בעבודה מול ארגונים, בסוף אנחנו עובדים קשה, באמת אני אומר, זה עבודה, זה לא רק על להביא את המועמד, אלא זה להביא את המועמד שהארגון לא הגיע אליו. זה מעבר, זה צריך, אתה יודע, מוכר, אין לנו מה לשחק עם זה, זה לא חבל על הזמן של כולנו.
ובסוף מרגיש שארגונים הרי צריכים את האנשים, אוקיי? ופנו להשמה, זאת אומרת, הם צריכים את זה, צריכים את העזרה, צריכים חיזוק, לא הגיעו עומס, 1,001 סיבות. ושזה כבר קורה, האירוע הזה, זה לא בכל מקום מרגיש שהשיתוף פעולה הוא מלא. וזה יותר ממקום אחד, ולדעתי זה מגמה, אוקיי? אני היום קיבלתי מייל אחרי שבועיים, שאני שואלת, יש עדכון על המועמד, הוא שולח לי, לא נראה לי שהוא יתאים לנו. איפה אתה ואיפה אני כבר התקדמתי, הוא התקדם, תראי, בסופו של דבר, הוא הפסיד, המעסיק עצמו, כי אני לא יכולה לעבוד איתו יותר. לא כי יש לי גם מועמדים שסומכים עליי. ואני לא אשלח מועמדים שאני לא יודעת אם אני אקבל תשובות, לא אקבל תשובות, כן אקבל תשובות. אז אם אתם רוצים, כאילו, אני מדברת בחברות, השמות טובות ואיכותיות ומועמדים טובים, צריך להיות כל הזמן בתקשורת. ולא יודעת לעשות גוסטינג או להיעלם או לא לענות אחרי המון ימים, זה... אז את מהטובים, אבל עדיין יש לך את המשקפיים. גם אצלנו יש מה לשפר, אגב, תמיד יש, בכל ארגון יש מה לשפר, והלוואי והכל היה אידיאלי. אני גם אוסיף לזה, שלפעמים את תעבדי מאוד קשה ואת תשלחי מועמד, ואז יגידו, המשרה נסגרה. זה כן. או הוקפאה. אז הדברים האלה באמת קורים. אני, באופן כללי, אני מאמין שלי בעבודה עם ספקים. אגב, לא רק חברות השמה, באופן כללי, כל הממשקים, שזה חובה שלנו. זה חובה שלנו לייצר את התקשורת, זה חובה שלנו לעדכן על מועמדים, זה חובה להיות, באמת לתת את הפידבקים, כדי לאפשר לספקים לתת את המענה. להגיד לכם שזה בפועל מצליח תמיד? לצערי לא. יש לזה כל מיני שיקולים, אם רגע קצת ברמת הזה, לפעמים יש לי הרבה מועמדים במשרה מסוימת, אני לא מצליחה לעקוב, יש לי הרבה משרות, יש לי עומס, אני משתדלת שלפחות פעם ביומיים 3, אני אעבור על כל המועמדים שלי, ואני רגע, אחרי שהתקדמתי עם 2-3, אני צריכה לעבור על כל אלה שלא התקדמתי איתם, בין אם זה לשמר אותם או לפסול אותם, אני רוצה לנהל את הקשר עם הספק או עם המועמד, לצערי, אני לא תמיד מצליחה לעשות את זה בטווח הזמן שאני רוצה. אני כן יכולה להגיד שלאורך כל השנים, הדבר שתמיד מייצר הצלחות, זה מערכת היחסים. ופה יש, וזה כמובן... הדדי גם. זה הדדי. ככל שמערכת היחסים תהיה יותר טובה, זה הרכזת בארגון תרצה את שיתוף הפעולה של חברות ההשמה, וחברות ההשמה יהיה להם את האינטרס לשלוח את המועמדים. אני כן אגיד, ומשהו שפה אני לגמרי לוקחת שוב את המקום הזה של צריך, אתם חד משמעית, אנשים שעובדים על משרה, אם אני פתחתי את המשרה, אני צריכה להיות מספיק אחראית לתת את המענה. אבל אני כן אגיד שהרבה פעמים חברות, לא, צריך לקחת בחשבון שאם אני פתחתי עכשיו משרה ל7-8 חברות השמה, עכשיו 7-8 רכזות, במקרה הטוב, יתקשרו אליי לקבל פרטים על המשרה, כי אמנם שלחתי את כל המידע, אבל הם ירצו את החידוד, ואני מבינה שהם ירצו את החידוד, אבל אני לא יכולה לעשות את זה, יש לי 15 משרות בדסק, אני לא יכולה לעשות עכשיו שיחות על כל המשרות עם כל הזה. למה בעצם את פותחת ל7-8 חברות השמה, ולא בוחרת 2-3 ממצב, ואז... כי אין לי זמן. אני רוצה כמה שיותר לקבל כמה שיותר מועמדים. מתוך המועמדים שישלחו לי, חלקם כבר יהיו מוכרים, נכון. חלקם לא יהיו רלוונטיים על כל מיני זה. בסוף אני רוצה, אם אני צריכה למשפך הגיוס שלי, לעבור על 50 מועמדים בשביל לאייש תקן אחד, במקרה הטוב 50, כן? אנחנו יודעים שזה יותר. לאייש תקן אחד, אני צריכה 50 מועמדים, אני מעדיפה לקבל אותם בשבועיים הראשונים של המשרה. ולא באיזושהי צורה הדרגתית. אגב, אני לא מדברת על תקנים ניהוליים, או מורכבים במיוחד. מדברת על שיש המון תקנים. נכון. שתמיד יש תקנים. לא רק אם יש המון תקנים, גם אם יש לי, זה פשוט פרופיל שהוא כללי יותר, ושאני צריכה למצוא בדיוק איזה מישהו פרסונלי, ולא, אין לי הרבה קריטריונים בסינון. אני צריכה לעבור על כמה שיותר, ולנסות מהם למצוא את המועמד המאייש, אני מעדיפה לעבור עליהם. תוך שבועיים לגמור את כל... אני יכולה להגיד שבהקשר הזה, שכשאני במערכת יחסים אדוקה עם מנהלות משאבי אנוש או עם מעסיקים, ואז אני לא מוצאת להם את המועמד, אני מרגישה... מה זה?
והיום, ואז אני כזה עושה, וואו, איך אני, כאילו, אני מאכזבת אותם, כאילו, אני מרגישה אכזבה, כאילו... זה מה שאמרת על הרכזות, שהן הולכות במסדרון. זהו, אז אני מרגישה ככה, אוקיי, אני אומנם לא רואה אותה במסדרון, אבל אני כאילו... אבל יש לי מחויבות, ואני כאילו, לפעמים אני מודה, זה כאילו, זה יושב לי כזה, ואז אני עושה 1,001 מאמצים כן להביא המועמד. אז אתם לא חפים מזה גם. מה? לא, היה לי עכשיו איזה חברה חדשה שחתמה איתי, כי היא שמעה עליי, ואני כל כך הייתי מרוצה וזה, ואז פתאום, לא, אין לי מועמדים. אני לא מצליחה להביא מועמדים. אני אומרת, מה אני עושה? ואז התחלתי כאילו לשבור את הראש, איך אני מביאה את המועמדים. אז אחרי שבוע הצלחתי להביא מועמדים, אבל כאילו היה לי כזה מועקה, באמת, הלכתי לישון עם מועקה בלב. אני נזכרתי, באמת שאני כל פעם, בגלל שיש לי את הפרספקטיבה, בגלל שהייתי מגייס בארגון, אז אני כל פעם אומר, למה אני למשל לא קידמתי דברים בחברות השמה? זאת אומרת, מה היה שם? אפילו נזכרתי במקרים של חברות השמה שאהבתי, שהיה לי כיף איתם וידעתי שהן טובות ומביאות מועמדים טובים, ממש נזכרתי באיזה רגע, ויכול להיות שזה המקרה, ותגידו לי ככה מה אתם חושבות, אם אני צודק. זוכר שהייתה חברה שאתה שולחת לי מועמדים, ולפעמים נגיד שאתה רואה, אז אתה אומר, אוקיי, משהו במועמד, יש איזה 2-3 פרטים שחסרים, שהם לא בול, אין לי כוח עכשיו לבדוק את זה, נחזור אליו. וככה עובר היום. עכשיו, יכול להיות שאם המועמד היה בול, הייתי מקבל מישהו שהוא, ישר הייתי, מה שנקרא, מראים לו ציול, בוא תבוא לרעיון, כמגייס בארגון, אני מדבר, שמקבל את זה מחברת השמה. אז אני חושב שקודם כל פה, שיש בעצם את המקומות להתלבטויות, וזה, אז אתה קצת משאיר את זה מאחור. כן, אתה אומר, אם לא יהיה לי אף אחד אחר, אז אני אפנה אליו. בוא נשאיר אותו, אז אתה לא עכשיו, אתה לא רוצה להגיד לו לא מתאים, כי אולי כן. אתה לא רוצה להגיד לו כן, כי אני צריך לבדוק, וזה, יש לי רעיון עוד מעט, אז אתה מסמס את זה ככה ומשאיר אותו באפלה. זה משהו שאני הייתי עושה, שהיום אם מישהו עושה לי, זה מאוד מעצבן אותי. ואני חושב שעוד דברים שלפעמים אתה לא יכול להגיד, למשל, או שאתה כן יכול להגיד, אבל זה מורכב. פתאום נגיד נדלקת, בבוקר היה רעיון טוב למישהו שתקן אחד, סתם, מנהל חשבונות, שוב אני אומר, נגיד מנהל חשבונות, היה רעיון טוב, ואז ב-10 בוקר, ואז ב-12 שולחים לך מנהל חשבונות, רגע, יש לי תקן אחד, שנייה, בוא, כאילו גם המנהל אומר, רגע, ראינו עכשיו מישהי, אני לא רוצה, שנייה, בוא נתקדם איתה, נראה לי זוהי. אז מה אתה אומר לחברת השמה? זה כזה... אז משאירים קצת... כן, אז כזה, אתה אומר, נכון, אחרי זה בוא נראה רגע, יום-יומיים איזה, ואני חושב שזה מה שעושים לי. עושים לך בהולד. כן, זה בסוף אין ברירה, חלק מהמועמדים יצטרכו להמתין עד שתתקבל החלטה, ולפעמים זה באמת, אוקיי, יש מישהו שאנחנו חושבים שהוא הכי מתאים, ואז האחרים, אני לא אבזבז זמן של המנהל. אגב, בחלק מהמשרות אני אגיד למנהל, אתה צריך לפגוש עוד. עד שאין חתימת חוזה, אנחנו לא מועמדים, כל עוד יש מועמדים, אתה תפגוש אותם. בטח. אז זה באמת סיטואציות שיכולות לקרות, מועמדים ימתינו, ואנחנו צריכים אבל עדיין לתקשר את זה לחברות. אני כן חושבת שאם אני יכולה, אם אני מסתכלת רגע מהצד, שבאופן כללי, כשעבדנו, זה מצחיק, כי כשהיינו בטלנט סולושנס, וניהלנו מרכזי גיוס, וזה קבוצת מנפאוור, חברת השמה, וכל פעם שנכנסנו למרכז גיוס חדש, היו אומרים לנו, אנחנו מצפים שתפתחו לנו משרות. וכזה, ברור, אנחנו נפתח לספקים שרלוונטיים לתפקידים, אין בעיה. ובפועל היה לי באמת את היכולת לשקף, להגיד מה אנחנו, הרכזות שלי, שנמצאות בתוך, שפותחות לחברות השמה, ויכולתי לבוא ולהגיד מה קשה לי או לא קשה. איפה היתרון שאני יכולה להציע כמנפאוור, כקבוצה, לרכזות גיוס. ואחד הדברים שהייתי אומרת כל הזמן לחברות השמה, וגם למנפאוור, זה היה... תשאלו את המגייסת איך נוח לה לעבוד. וואטסאפ, מיילים, טלפונים, זה קריטי. נכון. חברת השמה שתתקשר 2-3 בשבוע על מועמדים הזה, עם כל זה שהיא צודקת ב100%, בסדר? היא צריכה את התשובות, היא הכל, אבל... אני צוחקת כי רוב התקשורת שלי זה בוואטסאפ. יש כאלה שזה יעבוד להם מעולה. כי זה מהיר, זה עכשיו, אני פותרת המון דברים. אני אוהב מיילים.
מה? לא, אני אוהב מיילים. אני אוהבת וואטסאפ. שוכחים אחר כך, זאת אומרת, אם זה לא נשאר unread, איך יודעים שמחקת שצריך להגיד? אז אני כאילו, מאלו שזה, כאילו, לא קראת, לא זה, לא הגבת. אז מה שאת אומרת זה שהתיאום ציפיות, של החברת השמה. מול הרכזת, זאת אומרת שהדרך תקשורת של הרכזת או המנהלת או מי שאתה עובד מולו, הוא חשוב. נכון. זאת אומרת, הוא יכול להיות שזה יעזור אחרי זה בתקשורת. חד משמעית. לקחתי. אוקיי, כן. נכון. נכון, זה תיאום מעניין. ציפיות. כן. מה את ויש רוצה כל אחת ממני בתור חברת השמה? ומה אני מצפה ממך גם בתור רכזת גיוס? האם אני רוצה מענה סביר על מועמדים שאני מעבירה לך וכדומה? ולפעמים אני אגיד לחברת השמה, אל תסנני. תסנני קשיחים, תעבירי לי את כולם. בסוף זו מנהלת שהדבר היחיד שחשוב לה זה פרסונלית, זה כימיה עם המועמד. עזבי, תסנני רק את הקשיחים, תביאי לי את כל השאר. אני לא בהכרח תמיד מחפשת סינון את המועמד הבול המתאים. אני רוצה לקבל את המועמדים ושתהיה לי בחירה. ולפעמים אני ארצה את המדויק. יש ככה, בואו נסגור את נושא ההשמה, כי סתם אנחנו, זה מעניין אותנו, אבל יש שאלה שלפעמים מפנים אליי, גם הפנו אליי שהייתי בארגון, אבל לא יותר עכשיו בהשמה, ושאנשים שלא מהתחום, ששואלים אותי, אומרים לי, תגיד, אם לארגון יש מחלקת גיוס, למה צריך השמה? כן. מה... אני מקבלת את זה בהפוך. אם חברת השמה מצליחה, למה את לא? וואו, אוקיי. שאלה שאני נשאלת כל הזמן. היה לי את זה גם כן, עם איזה גיוס בכיר. היא אמרה לי, הוא אמר לה, איך אני הבאתי אותו, ואת לא הבאת, הוא אמר לה את זה. אז מה התשובות שלך? התשובה שלי, זה שלפעמים צריך עוד זוג עיניים על דברים, שלפעמים ארגון מגייס בדרך מאוד מסוימת ורגיל לזה, וצריך מישהו מבט קצת אחר שמביא דברים אחרים. אני חושב שמהיום שגם נכנסתי להשמה, הבנתי שיש את העולם הזה של הניתובים. זאת אומרת, אני מגייס לכל מיני חברות. יכול להיות שאני מדבר עם מישהו לזה, ואז... רגע, איפה אתה גר? נכון. שהוא לא שלח לכם. יכול להיות אגב, אני וניתאי. אנחנו משחקים עם המועמדים. אני אומרת לו, תראה את המועמדת הזאת, ואז הוא אומר לי, וואי, יש לי משרה בול בשבילה. ואז אנחנו עושים שיתופי פעולה, כאילו, ואז אנחנו גם מצליחים לגייס יותר מועמדים. נכון, יותר ארגונים. יותר ארגונים. מה התשובה שלך? אני חושבת שמה שאנחנו עושים, זה גם הרבה עבודה קצת שחורה. אוקיי? שלא... היא שחורה, כן? זה לפרסם מודעה, זה להפיץ את המודעה, זה לסנן אותם אתם מקבלים כבר מועמדים פחות או יותר מוכנים. שגם אנחנו אומרים לפרסם מודעה, זה לא באתרי הדרושים. לא. זה בדרכים... בדרכים לא דרכים, כן? כאילו... זה יכול להיות גם, כאילו, אני גם בלינקדאין, לפנות, פניות, סורסינג, אם צריך, אנחנו פחות עושים את זה, אבל זה באמת... יש היום 1,001 דרכים להביא מועמדים. לפעמים גם זה רק היכרות אישית, שכאילו, את מבקשת ממני איזה מישהו, ואני מכירה אותו אישית, ואני יכולה להביא לך אותו. אז אני חושבת שזה היתרון שלנו, וגם כי אנחנו נמדדים על הצלחה, ואנחנו לא באמת מקבלים שכר שוטף. יש לנו יותר רעב להביא את ה... מה? יש לנו יותר רעב להביא את ה... כן, יש לנו יותר מוטיבציה להביא, וגם העסק עצמו הוא לא הוא כאילו... הוא משלם רק אם יש הצלחה, אז מבחינתו זה אין פה מה להפסיד. כן. אולי בסוף את העמלה שלנו. כן, את הכסף שצריך לשלם, כן. אבל הוא, בסדר, הוא לא מפסיד את זה, הוא משקיע. כן, כן. הוא משקיע בהשמה. נכון. מה התשובה שלך? אני תמיד אומרת למנהלים כששואלים את זה, שזה פשוט עניין של מיקוד וידיים עובדות. ואם יש ספק שעובד על מנהלות חשבונות, אז הוא פוגש הרבה מנהלות חשבונות, והוא יכול לנתב אותם להרבה לקוחות, הוא לא, אין לו, ואצלי יש, יכול להיות שיש לנו אותה כמות משרות בדסק, לכל אחד מאיתנו, אבל עדיין, הדרך עבודה שלי, המשימות שיש לי הן אחרות, כמישהי מתוך ארגון, אל מול חברת השמה, שהמיקוד שלה זה באיתור מועמדים, בכמויות ושאיפה. כן, כי רכזות גיוס אצלך עושות עוד דברים, עושות קליטת עובדים גם, נכון? זה מראיינות פרונטלי, שזה לוקח מלא זמן, זה שואב אנרגיות אחרי רעיון פרונטלי, אתה רוצה לנוח רגע, אתה לא...
מכינות חוזה, כן. כאילו עושות עוד דברים. יש הרבה דברים שבעצם מרכזת גיוס בארגון עושה, כל הקשר עם המנהלים הוא משמעותי. אנחנו משקיעים בזה המון כדי לייצר את השותפות הזו. גם בתהליך של האבחון, גם לבחון עכשיו, עשינו משימה, או תהליך הערכה של העובד, או ממליצים, הכל אנחנו משקיעים בזה המון מחשבה, אגב, לכל סוגי התפקידים. מהתפקיד הכי זוטר ועד כמובן מנהלים בכירים, יש חשיבה. אני באופן כללי, אחד הדברים שאני, וככה דיברנו מראש על דברים שאולי, טיפים למועמדים, כן. ומשהו שחשבתי על זה, שמועמדים היום מנסים כמו תמיד שהכל יהיה בעיקר בשוק שהוא ככה תחרותי, והם רוצים את הכאן ועכשיו, את ההליך מהיר, ולבוא ולעשות, ואני רואה פוסטים לפעמים בלינקדין, כל מיני קבוצות שמדברים על תהליך ארוך מדי, שאני מבינה שאת התסכול של מועמד, אבל אם יש לי איזשהו טיפ, זה רגע תבין כשאני מכניסה מועמד לתוך הבית שלי, אני חייבת לוודא שהוא הבן אדם הנכון. אני משקיעה בו המון, לא רק כסף, המון משאבים של הארגון, ואני חייבת לוודא שהוא הבן אדם הנכון. אני לא יכולה, עם כל הניסיון שלי בגיוס, אני לא יכולה ב-45 דקות, שעה של רעיון, להגיד אם הוא מתאים או לא מתאים לתפקיד הזה. אין לי את היכולת, זה באמת בעיניי, מי שיש לו, שפה לא, לי אין את היכולת הזו, לא חושבת גם כשזה מצליח, זה לא בהכרח בגלל יכולת, אלא כנראה בגלל שילוב של מרכיבים. אבל איפה הגבול עובר אבל? אז הגבול כי יש כאלו שאומרים לי, ביעילות. הייתי באיזה 4 רעיונות, ואז 2 מטלות, ואז לפעמים זה מה שצריך, אבל הגבול בעיניי, המקום של הארגון בתוך סיטואציה כזו, זה יעילות. זה להביא את המועמד לכמה שפחות פעמים, שלב אחרי שלב, לעשות את המטלה ביחד עם הרעיון זאת אומרת, לסדר את הדברים קצת אחרת, כדי שהמועמד יבוא כמה שפחות, כדי באמת להבין אם יש צורך. גם לפעמים המועמד הוא יכול להיות אחד שעבר הרבה תהליכים, ואז אנחנו נגיד, אוקיי, חשוב לנו להוסיף מנהל נוסף שיפגוש בגלל או להחליף מנהל אחר. שלא סגורים עליו אולי. כי הפרופיל עוד מתחדד, בטח אם זה תפקיד חדש, הפרופיל עוד מתחדד, או אנחנו מבינים שאחרי שעשינו מטלה מסוימת, המנהל מבין, וואלה, זה לא, הנה, הוא ענה לי על המטלה, אני עוד לא בטוח אם הוא יודע או לא יודע. אז אנחנו נשנה, או נוסיף עוד רעיון, לפעמים עולה משהו, והוא לא עובד מצוין. אני רוצה רגע אבל להתרכז בטיפ, שאני יודעת שזה טיפ מעולה, שבעצם אם אני מבין נכון, את אומרת, אם אתה בא להתראיין בחברה, תהיה סבלני, חברה בסוף מקבלת אותך לבית שלה, הולכת לשלם לך משכורת. רוצים לדעת במי מדובר, תבין את זה. כמובן אנחנו ננסה לייעל, לצמצם, אם יש משהו מיותר, לא ניתן לך אותו. אבל תבין אותנו שאנחנו לא יכולים להגיד, יאללה, צריך עובד, בוא, זה לא עובד ככה. כן, זה לא רעיון ולמחרת אתה נכון, נקלט. נכון. אז אני אגיד גם בעניין הזה של סבלנות רגע לשלבים, אבל מצד שני אני אגיד תשקף. אתה בתהליך אחר, קשה לך, אתה מתוסכל, לא קיבלת איזושהי תשובה, אתה מצפת, תשקף למגייסות, תשקף למנהלים שאתה משוחח איתם, אפילו לחברת השמה. אני בתקשורת יומיומית, נגיד, יש לי מומנט עכשיו, ויש להם כל מיני תהליכים של גרפולוגיה, ולהתפגש עם יועצת עסקית והכל, והיא אומרת לי, לא נפגשתי איתה, אמרתי לה, אני בודק. ואמרו לי שזה באולד. אז באולד? אין מה לעשות, זאת אומרת, אבל חברות השמה יותר קל לנו לתת להם תשובות למועמדים. אני חושבת. כן, אבל אני חושבת שגם לגיטימי שאם יש מועמדת שאת מרגישה שהיא מאוד מתאימה או מאוד מתוסכלת ועברה תהליך, אז להגיד גם לארגון שמי שדבר איתה. לפעמים, כן, לפעמים אומרים לנו לדבר איתה ולהגיד ולהעביר את המסר. יש לך עוד טיפ? את לא חייבת, יש לי עוד דברים. אני חושבת שהיום בעולם של AI, אתה חייב להיות חלק מזה. מחפשים את זה בארגונים. זה אמור לבוא לידי ביטוי בקורות החיים, אבל זה בטח צריך לבוא לידי ביטוי בשיח. גם אם אני הולך להיות נהג שינוע? לנהג שינוע כנראה פחות. למרות שאני חייבת להגיד שהיום גם אמא שלי בת 78 נעזרת בצ'אט. ג'מיני זה חבר שלה, כל דבר היא אומרת לי, אבל הצ'אט אמר. אז גם נהג שינוע יכול, כמובן שזה לא תמיד ולא לכל פרופיל, אבל היום כל משרה שהיא דורשת יכולת חשיבה,
אנחנו מצפים לראות את זה לא רק, בכל ארגון. את חושבת שאין את זה? זאת אומרת, אין את זה. אין את זה עדיין? לא מוטמע עדיין בארץ? לא מוטמע עדיין. את יודעת שהבת שלי, היא מתנגדת AI. היא אומרת, אם אני מתנגדת לכלי הזה, אמרתי לה, אבל זה העתיד. היא טוענת שהוא משבש דברים, ושהוא אומר דברים לא נכונים, ושהוא מבחינת החשיבה, הוא כאילו חושב במקומה, וזה לא, היא לא רוצה. אז היא מתנגדת AI. זה בסדר, אבל צריך ללמוד, להכיר את הכלי הזה ולדעת איך לעבוד איתו, כי בהמשך זה מה שיהיה. תגידי, אבל לגבי מה שאת אומרת, שמישהו שבא, נגיד, לארגון, צריך לדעת בינה מלאכותית, AI ברמה מסוימת, לאיזה רמה זה אמור להגיע? אני אמור לדעת קוד, כאילו לתכנת עכשיו דברים, או... לא, ממש לא. כי לשאול את הצ'אט זה שטויות. נכון. זה לא, בכזה את מתכוונת? תלוי לאיזה תפקיד. אוקיי. להשתמש בזה, כנראה. אם זה חלק ממש מציפייה להשתמש ב-AI לאורך, במשך התפקיד הזה, אני אצפה כבר שתבנה סוכנים ושתעשה מה שצריך, אבל באמת שגם שזה לא חלק מהתפקיד, וזה תפקיד שהוא זוטר, אני עדיין אצפה שלפחות יהיה לך את האפליקציה, ואתה תדע לשאול שאלות. ותדע כבר להתנהל עם זה, רק מתוך זה שתראה לי שאתה לא חושש מטכנולוגיה. כי אנחנו... זה מפתיע מה שאת אומרת. הייתי בטוחה שהרוב נכנסו כבר כאילו לעולם הזה, אבל לא? לא. או, טכנופובים יש... אני גם קצת טכנופוב. אתה, זה ידוע, כן. למרות שאני מפתיע את עצמי לפעמים. זה שאני יודע לערוך ביוטיוב, זה מאוד מפתיע אותי. כן. בסדר, תראה, אנחנו לקראת סיום. וואי, היה לי... כן, האמת שיש עוד מלא מה לדבר, נראה לי נזמין אותך לעוד... אולי נגיד לו עוד 10 דקות. בסדר. לא, רגע, אז בוא נראה רגע אם פספסתי איזה משהו. אז רגע, אני כן ככה, יש עוד איזה נושא שרוצה לדבר עליו, שככה חשבתי עליו בהקשר שלי. את חושבת שיש דבר כזה, יודעת מה, בואי נחבר את זה למונדיאל שקורה עכשיו. יאללה. מונדיאל, כדורגל, אני אוהב כדורגל. יש אצל שחקנים דבר כזה שנקרא כושר. כושר לא בקטע של כמה אתה יכול לרוץ עכשיו, אלא יותר כושר הבקעה, זה נקרא. שנגיד, אומרים לשחקן, הוא בבצורת הבקעה, נגיד חלוץ, שאתה אומר, יש תקופה, לא נכנס לו. לא משנה מה, איזה מצבים, לא נכנס לו. ולעומת זאת, לפעמים יש תקופות שידעת, הוא עובר ברחבה, הכדור פוגע לו בראש, נכנס. להתכם בגיוס, זה גם דבר שקיים? יש עונות גם, נגיד עונת החגים. כן. יולי-אוגוסט. לא, אבל כאילו ברמה, הכוונה שלי ברמה האישית. זאת אומרת, אם יש תקופה שמרגישה שלא, היה גם מלחמה עם איראן. אותנו זה נתן לנו פוש רציני, כשכל הקולגות שלנו בחרו ונכנסו לדיכאון, ואני וניתאי עבדנו כמו כאילו אין מחר, כאילו. במלחמה השנייה? כן, כן, עכשיו, הנוכחית. אחת מהן, למה? במלחמה הקודמת, אמרת שזה הכניס אותך נכון, קצת לסטרס. נכון, בקודמת היה לי יותר קשה, נכון. והמלחמה הזאת, היינו באטרף. לא, אבל אני דווקא, אני רוצה לקחת את זה לא למקום של שוק. של שוק. לא עכשיו אמריקאית, אני אומר שהכל תקין. אין מלחמה, אין חופש. אתה בסדר. לא, אני אומר, כל הסביבה מסביב, הכל בסדר. הכל בסדר, אצלי. אצלי הכדור לא נכנס. אני חושבת שזה קורה, גם בגיוס. אני חושבת, אגב, שזה יכול לקרות בכל תפקיד. כי לפעמים אתה נמצא במקום שקשה לך יותר להביא את עצמך, או קשה לך לראות לפעמים יש כאלה שהם כבר שחוקים, למשל, ואז קשה להם לראות את היתרון בארגון, או בתפקידים שהם מגייסים, ואז זה מקרין. ואני מאוד מאמינה שאנשים צריכים לאהוב את מה שהם עושים, ערך אני וגיוס 200 שנה. כי אני באמת חושבת שזה משהו כשאתה מדבר עם בן אדם ואתה צריך למכור לו את המוצר, אתה חייב להאמין במוצר הזה. ואם אתה בתקופה שאתה לא מאמין במוצר, שהמוצר זה הארגון או החברה או המנהל, אז אתה לא תצליח למכור לו את זה. לדעתי, אתה לא תצליח לגרום לבן אדם להגיד, וואלה, שווה לי לשנות את החיים שלי ולבחור בכם כארגון שאני רוצה לעבוד בו. אז אני חושבת שזה יכול להיות גם בגיוס. אתה חושב שזה נופל בסוף הכושר הפחות טוב על חיבור? חיבור למקצוע, לתחום, לארגון שבדיוק אתה מגייס לו, לחיבור... כן, על משהו פרסונלי, שבעצם של החיבור שלי כרגע כמגייסת, לתפקיד או למנהל או
למשרה שאני מגייסת, או לעולם הזה, ואני חושבת שזה יכול לפגוע ביכולת שלי לגייס. אגב, אני מאוד מאמינה, כמנהלת של מגייסות, אני מאוד מאמינה שמה שלא עובד, ולא תמיד אוהבים את זה, אבל אם זה לא עבד תקופה מסוימת, ואין סיבה, אני תמיד בודקת בנתונים הזה, לפעמים אתה אומר, אני לא מצליחה, אין סיבה, אני לא יכולה לזקק את זה במספרים. אני מאוד מאמינה בנתונים, אני חיה, ניהול מבוסס נתונים, זה המוטו שלי, ולפעמים אין באמת סיבה, ואז אני אומרת, משנה מקום, משנה מזל. ואני עושה את זה ביחד עם הרכזת, אנחנו נרתמות לזה, זאת אומרת, הצרחה. בדיוק. משרה, מישהי אחרת, לפעמים משהו, גם אין מה לעשות, זה מתיש, זה קשה לגייס לאותו תפקיד בלי הצלחה. אני פעם לא הסכימו להוריד ממני משרה שהייתי מגייס בארגון, זה מהדברים שאני אוריד בעריכה אחרי זה. עשיתי שביתה איטלקית כבר, כי זה היה, אתם יודעים איזה שביתה איטלקית? כאילו שאתה לא... אתה פשוט... אבל זה גם זה חמור, אבל זה היה כאילו שאמרתי, זעקתי. אתה באת ואמרת, אני לא יכול? אני לא יכול. אגב, סגרו את המחלקה, את המחלקה קטנה, אבל זה היה לי ברור. שאין מה, אף אחד לא רצה. שאי אפשר, יש תפקידים שמאוד קשה לגייס להם. טוב, יש לך איזו שאלה לסיום, משהו לסיום, שתוצאה, משהו לא... לא משהו... כן, האמת שיש עוד מה, אבל... יש עוד הרבה, כן. אולי נסתכל רגע, מה שכתבתי רגע. סבבה, נסתכל רגע. בסדר גמור. מיכל, לך יש עוד משהו שתוצאה עוד איזה להוסיף? אני סקרנית לדעת, כי כל העולם הזה של הגיוס הטכנולוגי, הכל היום נעשה בלינקדין וסטוק אוברפלואו, וכל האתרים שבאמת אני פחות מכירה את הגיוס הטכנולוגי, אף פעם לא התמחיתי בו, אבל בתעשייה, בתפקידים שהם יותר פשוטים ופחות טכנולוגיים, איך מוצאים אוקיינוסים כחולים? הכל כבר מאוד שחוק. אז בסדר, בפייסבוק ולפנות ופרסומים, ואמרנו כבר, ג'ובורד זה אחלה, אתה הולך לשם כי זה מסורתי ואתה תעשה את זה, אבל כאילו אני מרגישה שכל ערוץ כבר לא רלוונטי. פעם היה את הלוחות מודעות ופליירים או שלטי חוצות, אתרים, פייסבוק, רשתות. היום אני שומעת המון על הקמפיינים ממומנים, אני חושבת להגיד שגם עובדים לנו קצת הקמפיינים. מה, איפה אתם? חיכיתי שתגידי את זה. גיליתי לו. כן, היא גילתה לי את זה. אני ממש שמה. שם זה עכשיו, זה אני שמה, ואני שמה, אני גם בטיק טוק, ואני בהמון המון זירות. אתה צריך להיות כל הזמן, זה כמו משפיענית כזאת, אתה צריך להיות כל הזמן כאילו על זה. אתה צריך להיות גם זמין. זאת אומרת, אני לא יודעת אם מגייסת, תרצה לקבל וואטסאפ ב8 בערב, כי הכל אצלי בוואטסאפ. אז כאילו, ואנשים יודעים שאם הם מחפשים עבודה, אז אני שמה בשבילם, אני פה. זה שמרית מאוד טובה בלזהות את הדבר הבא. אני הרבה פעמים כאילו נאחז במה שכבר היה קודם, ושמרית לפעמים אומרת לי, אתה חייב לנסות, תנסה שם, ואני, לא, מה, זה ככה וככה עובד לי כבר וזה. כן. אז שמרית, אתה יודעת, באמת, לדעתי הקמפיינים הממומנים, ובכלל הפייסבוק, הוא מביא אותך, את יודעת, גם אם אני וגם את נפרסם בפייסבוק, נקבל מועמדים שונים, הרבה פעמים. או אם נעשה בממומן, נקבל מועמדים שונים. גם יכול להיות שנגיד, המודעה שלי תקרוץ לאנשים, יותר מאשר שהמודעה שלכם תקרוץ לאנשים. או שיש קמפיינר יותר טוב. או שיש קמפיינר יותר טוב, או שהאלגוריתמים, הוא מבין מי נגד מי ומה נגד מה, אבל חוץ מזה, יש גם עוד דברים, כאילו עוד דרכים. אני חושבת יותר בהנגשה. אני מנגישה את כל נושא המשרות למועמדים, אוקיי? אני כאילו, יש לי קבוצות וואטסאפ משלי, יש לי רשת של, וגם אני זמינה, אני מאוד זמינה, ואפשר להשיג אותי בכל מקום. וזה מה שגורם לכך שמועמדים פונים אליי. אבל את שואלת, כאילו, מאיפה אני מביאה כחברה? אני חושבת שאת מאוד ענית. כן, ענית. זה גם באמת העניין של הרשתות, אבל גם הזווית הזו של ההנגשה. של כאילו גם, לא, כן, אני כאילו, יש לי באינסטגרם, יש לי שם גם טיפים למועמדים, וטיפים מה לעשות, מה לא לעשות. יש עכשיו, היה לי ממליצים. איך לא לשרוף את עצמך עם ממליצים. החלפה לחלד. החלפה לחלד היה מעולה. כאילו, אז כל מיני דברים קטנים כאלו שאני חושבת עליהם, אני אומרת, אוקיי, רגע, אז זה משהו שהם לא יודעים. לא כל המועמדים נולדו עם ידע, אוקיי? זה כמו חינוך פיננסי. צריך לחנך אותם לעולם העבודה גם. מה מותר לשאול ברעיון עבודה, מה אסור לשאול ברעיון עבודה, וכדומה.
בסדר גמור, טוב, אנחנו כבר בחריגת זמנים, ממש- אני כבר בלחץ פה למה? של... הוא לא אומר כלום, מאיר. לא יודע, אני מאיר. פה, זה, לא, זה. הנה, אתה רואה? כן, הוא כן. אח, מאיר. סגור, אז חברות, תודה רבה. תודה רבה למיכל. תודה רבה לך. הסכמת לי, היה כיף, אני חושב, באמת, לא קט פה, אפילו תסגרי אוזניים, לא אומרים שבחו של אדם בפניו, אבל באמת, וואי, הוא כל היום אומר לי, מדהימה, אז ממש מיכל. ככל שהתקדמנו לתוך האירוע, זה באמת כיף, ולא כל אחד היה מתאים, צריך שתהיה שיחה זורמת, שיהיה כיף, מישהו בראש, אז ממש כיף שהגעת, והיה כיף, ונערך אותך שוב, כי יש עוד הרבה על מה לדבר. ממש בכיף. אולי כשאנחנו נהיה עם איזה אלפי צפיות, נעשה פה... בדרך, הנה עכשיו מיכל תשתף אותנו, אז בכלל נהיה. נכון. כן. טוב, תודה רבה. תודה. תודה רבה.